אוקיי. טוב. עכשיו יש לנו מבנה שהוא קצת יותר מסובך, מסגרת. בסדר? יותר מסובך גם כי הוא קיבל עוד ממד, קודם היינו בקורה, וגם בגלל שיכול להיות שדרגת הסיומת פה יותר גבוהה. מקרה? בואו נראה, במקרה הזה, בואו נראה מה דרגת הסיומת הסטדית שלו. 2. קל לראות, נכון? איך אנחנו רואים שזה 2? נכון, זאת אומרת, אם אני מוריד לגמרי את הסמך פה, אני במבנה שהוא יציב, וכמובן שבמבנה כזה שהוא זיז, כמובן שבמבנה כזה אני לא יכול לשחרר כלום. בסדר? עכשיו אני רוצה למצוא, לעשות שני שחרורים, בעצם כדי להתחיל לפתור את המבנה. מצאנו אז ש-D שווה ל-2, נכון? ואני עכשיו רוצה לבחור מערכת יסודית. מערכת יסודית. בסדר? מערכת יסודית, אני צריך, אם D שווה ל-2, אני צריך מה לעשות? לשחרר שני אילוצים. בואו ננסה לראות מה קורה אם אני משחרר למשל את הריאקציה האנכית כאן, ובנוסף אני משחרר את המומנט פה, מומנט פנימי. קצת יצא אחד על השני, אבל מה שעשיתי כאן, שמתי פרק, שחררתי את המומנט הפנימי בנקודה הזאת, ושחררתי גם את הריאקציה האנכית בנקודה C. מה יהיה ה-D עכשיו אם אני אספור את ה-D? מה יהיה דרגת הסיומת סטטית במבנה הזה? עשית שם פרק? מה עשית עליו? כן, אני אראה את המבנה בלי הכוחות. אפשר להציב כרגע? או, זו השאלה, שאלת השאלות. לא יציב, יש לך זיז... עשינו... זיז רפוי. יש לי עכשיו מבנה כזה. עכשיו, יפה. בעצם יש לנו פה מצב שאם אני אספור את מה ה-D, מה דרגת הסיומת סטטית שלו, אני אקבל 0, כי הרי הייתי ב-2 ושחררתי שני אילוצים, מה זה כבר יכול להיות, נכון? אבל פה בדיוק זו דוגמה לזה שלא הכל תופס. אנחנו צריכים לשים לב שגם בעצם קיבלתי מבנה יציב, כי מה שאני רואה שקיבלתי כאן זה בעצם מבנה לא מסוים, ומכניזם, שהוא בעצם מינוס אחד. אז ביחד הם יוצאים אפס, אבל זה לא מבנה שאני יכול לעבוד איתו. כאן יכול להיות לי הזזה בעצם חופשית לאן שהוא רוצה. בסדר? לא רק שיש פה הזזה חופשית, יש לי פה כוח פי, ששום דבר בעצם לא יכול, הוא פשוט יגרום לסיבוב של נקודה C, לסיבוב של כל האזור הזה. בסדר? זה לא מצב רצוי, אנחנו חייבים לשים לב שאנחנו בוחרים מערכת יסודית, חייבים לשים לב שאנחנו בוחרים מערכת יסודית שהיא קודם כל מסוימת סטטית, שזה בעצם ברור, אם אני בעצם משחרר מספר נעלמים, מספר אילוצים כמספר דרגת אי הסיומת הסטטית, דבר ראשון שתהיה מסוימת סטטית, דבר שנייה, אני חייב לשים לב שהיא יציבה, מצב כזה למשל, לא טוב, אם אתם עושים דבר כזה ואתם אחרי זה מנסים לעשות מהלכים, אתם רואים שאתם נתקעים, אתם לא מצליחים, זאת אומרת, אז זה בעצם אמור לתת לכם נורת אזהרה גם, משהו פה לא בסדר, כנראה המערכת היסודית, זה קורה פה ושם. רציתי להדגים אפשרות של... אפשר לעשות הרבה... אפשר לעשות כאן הרבה מערכות יסודיות שונות. אפשר לשחרר חלק מהמומנט? אני יכול לשחרר למשל את ה... אני יכול לשחרר, למשל, כאן היה לנו סמך קבוע, אני יכול לשחרר, להפוך את הריתום לזה, ואז יש לי X1 ו-X2. למשל. בסדר? אני יכול... זה מערכת תקינה. זה יציב. אני יכול לשים פה פרק ופה לשחרר את הריאקציה הזאת נגיד. בסדר? ואז יש לי מומנט פנימי בתור נעלם ראשון. אוקיי? ו... את הריאקציה בסמך C בתור נעלם שני. זה גם תקין. בסדר? במקרים האלה יש לי פה שתי מערכות, למשל, מערכות יסודיות שהן יציבות. אז אני יכול לעבוד איתן.
בגדול, כשיש לי אפשרות להגיע לצורה של זיז, בדרך כלל הכי קל לעשות לו מהלכי מומנטים. בסדר? אז אנחנו נלך על זה. נלך פשוט על מערכת יסודית. זיז פשוט מאפשר למצוא מהלכי מומנטים בלי למצוא ריאקציות. אז הכי קל לי, אם אפשר, לבחור מערכת יסודית. אני רק רוצה לראות למה קראתי x1 ו-x2. ברשותכם, x1 שמאלה, x2 למטה. x1, x2. זאת המערכת היסודית שבחרתי. בסדר? ויש לי כאן שני x'ים, שני נעלמים. כמו שראיתם קודם, אני צריך למצוא מהלכי מומנטים, פעם אחת כשה-x'ים שווים ל-0, עקב הכוחות החיצוניים, ופעם שנייה, או כמה שצריך, עקב כל אחד מהנעלמים שהוא שווה ל-1. כן. אז בואו נעשה את זה כבר עכשיו מראש. נקרא לזה MP. MP, מה אמרנו שזה? עקב חיצוניים בלבד. אז יש לי כאן, עקב הכוח, אני מתחיל מהקצה החופשי, עקב ה-P הזה, יש לי כאן 8P. אם השמאלי מתוח, זה אומר שפה התחתון יהיה מתוח. הכוח הזה גורם לאותו מומנט לכל האורך פה, אז עד שאני לא אגיע לעומס אחר, אני אשאר פה עם 8P. ה-P הזה מותח איזה סיב? עליון. זאת אומרת, כאן תהיה לי הפחתה של המומנט, שכאן זה 8P, זה יהיה 4P. אם פה הפנימי הוא ב-4P, אז פה ישמר הפנימי. אוקיי, ומה קורה עכשיו? אני מתחיל ב-4P למעלה, מה היה המומנט פה? אני בעצם, זה הולך להשתנות בגלל זה, אז בואו נעשה פשוט סיגמה מומנטים. בואו נעשה סיגמה מומנטים, אם אני עושה סיגמה מומנטים בנקודה הזאת, זה לא יוצר מומנט, נכון? וזה יוצר לי 4P סיב שמאלי. בסדר? עשיתי איזה קצת צפוף, אבל זה גם כן 4P. לא, שמאלי. פה הוא ימני ופה הוא שמאלי. בסדר? שוב, אם אני עושה סיגמה מומנטים כאן, זה לא יוצר מומנט ואני נשאר רק עם זה. עכשיו אני הולך על... אני צריך לעשות גם למצוא את M1. מה אמרנו שזה M1? איזה כוח פועל לי במבנה? רק X1 וכל היתר שווים ל-0. זאת אומרת שיש לי מבנה כזה, שפה יש לי כוח יחידה, ופה יש ריתום. איזה מהלך מומנטים יהיה פה? מה היה מומנט פה? כאן? פה? יפה. זאת אומרת שסך הכל זה משאיר אותי עם מהלך מומנטים כזה, שפה המומנט הוא 8, זה יהיה M1. ולסיום, נמצא את M2. M2, המשמעות שלו זה ש-X2 שווה ל-1 וכל היתר שווים ל-0. אוקיי? מה היה המומנט פה? 0, 0, פה? 10, סיב עליון. וכאן ישמר 10 כל הדרך. הערכים פה זה 10. בסדר, מהלכים? איך הגענו פה מ-8 ל-4? כן, עד ה-8 זה ברור? עד ה-8 זה ברור. כשאני עובר את הנקודה הזו, אני בעצם מגיע למצב... פה, זה אמור לשנות לי את המהלך באיזושהי צורה, הכוח הזה שאני עובר. אני הרי התחלתי כאן, ואני כל פעם הולך ככה, או יותר נכון התחלתי כאן, ואני כל פעם הולך ככה, אז
כשאני מגיע לנקודה הזאת, פתאום יש לי כוח שהוא בפני עצמו אמור למתוח לי סיב עליון. נכון? ככל שאני אלך יותר שמאלה, אם היה רק את הכוח הזה, אז היה לי פה סיב עליון מתוח. נכון? זאת אומרת, הוא מותח את הסיב העליון, פה ב-0 וכאן ב-4P. נכון? אז לעומת ה-8 שהיה לי בהתחלה, אז יש לי עכשיו, כל מה ה-8 סיב תחתון מתוח, ועוד 4 סיב עליון מתוח, זה נותן לי 4 סיב תחתון מתוח סך הכל. אני, בעצם בכל השלב הזה שעשינו, בעצם כל פעם אני חותך את זה. אני בהתחלה חתכתי כאן, אני אומר, טוב, אני חותך כאן ומסתכל שמאלה, אין פה אף מומנט, אז 0. אחרי זה אני חותך כאן ומסתכל למטה, אני אומר, טוב, יש לי פי כפול 8, נכון? אחרי זה אני חותך כאן ומסתכל ימינה, אז יש לי פי כפול 8 עדיין. אם אני אחתוך כאן, אז מעבר לפי כפול 8, יש לי גם, אני צריך להפחית מזה פי כפול 4. בסדר? זה בעצם זה התהליך שעשינו. טוב, אז זאת המערכת היסודית, ואלו המהלכים. עכשיו, שיש לי את המהלכים, אני עכשיו רוצה למצוא הזזות בכיוון הנעלמים. הזזות בכיוון הנעלמים. בסדר? אז יש לנו את דלתא 1P, שמה זה דלתא 1P? הזזה בכיוון X1 עקב כוחות חיצוניים. בסדר? אז בואו נראה מה זה דלתא 1P, איך אני מוצא את זה. אם כתוב פה 1 וכאן P, זה כנראה אומר שאני צריך להכפיל את M1 ו-MP. בסדר? אז נעשה את ההכפלה הזאת. תסלחו לי על הקיצור שאני לא אכתוב את זה, שזה זה כפול זה, אבל בעצם מה שנשאר לי להכפיל זה זה כפול זה. נכון? איך אני יכול לעשות את המכפלה הזאת של המלבן הזה? יש לי פה שתי צורות שהן לינאריות. אני רוצה להכפיל את המשולש הזה בשעון חול הזה, לא יודע איך לקרוא לו. מה בעצם, יש לי פה איזושהי בעיה. מצד אחד זה כן קו לינארי, מצד שני מה השטח שלו? יש לו פה שטח לכיוון הזה ואז שטח לכיוון הזה, אז יש לי פה בעיה. אז אני יכול לקחת את השטח של זה. ואני יודע איפה המרכזית שלו. נכון, יפה מאוד. אז בואו נמצא. מה השטח שלו? 8 כפול 8 לחלק ל-2, נכון? אתם איתי? 8 כפול 8 לחלק ל-2, איפה המרכזית שלו? איפה המרכזית? המרכזית שלו היא בשליש מהגובה הזה, נכון? 8 חלקי 3, כמו שאמרת, זה נכון. 8 חלקי 3. אם אני אלך כאן, פה יש לי שני משולשים שווים. נכון? אז מה, אם כאן הלכתי שליש מהגובה של המשולש שהוא כפול בגודל, זה כאילו הייתי הולך שתי שליש מהגובה של המשולש הזה. נכון? אז בעצם נשארתי עם ערך שהוא שליש מ-4P. נכון? כפול 4P כפול שליש, כפול 1 חלקי EI. אני יכול בטח. אמרתי שאני רוצה להכפיל את זה בזה. בסדר? יש לי פה איזושהי דילמה איך לעשות את זה. מצאנו, בעצם החלטנו שבגלל שזאת צורה לינארית, אני יכול לקחת פשוט את השטח מכאן, אני יודע גם למצוא את המרכזית שלו, אז אני אמצא איפה המרכזית ויקח את הערך מכאן. נכון? מצאתי את השטח, 8 כפול 8 חלקי 2. המרכזית, אתה אמרת, נכון? שזה 8 חלקי 3. בסדר? אז המרכזית היא כאן, אני צריך ללכת לפה ולעלות 8 חלקי 3. אם אני אלך לכאן ויעלה 8 חלקי 3, אוקיי? 8 חלקי 3 זה היה שליש מכל הגובה, אבל פה יש לי שני משולשים שכל אחד מהם הוא רק חצי מהגובה. אז שליש של זה, זה בעצם שתי שליש של המשולש הזה. בסדר? אז אם מ-4P הלכתי שתי שליש לכיוון ה-0, אז אני צריך בעצם לקחת רק שליש מזה. בסדר? אז יש לי פה 4P כפול שליש, ו-1 חלקי AI זה חבר שנגרר איתנו תמיד, אין מה לעשות, ואנחנו מקבלים איזשהו ערך. כדי למצוא את דלתא 2P... המשמעות של הערך הזה עוד פעם? במילים? במילים, הרעיון, למה אנחנו עושים את המכפלה הזאת? המשמעות של זה זה שאם נרכז כאן, ברמת העיקרון, נוצרת לי איזושהי כפיפה,
אוקיי? אם אני ארכז את כל הכפיפה הזאת לנקודה למרכזית שלה ואפעיל אותה בנקודה אחת, אני אצטרך להפעיל אותה כאן. אז אני צריך למצוא את הערך שאומר לי מה קורה כשהיא פועלת כאן. בסדר? כאן אנחנו קצת הפכנו לתפקידים, כי בדרך כלל אני אמור לקחת את הערך מ-M1 ואז ההסבר הוא מדויק. פה אני משתמש בעצם בזה שאם אני יכול לקחת את הערך מאיפה שבא לי, אז ההסבר כאן הוא קצת פחות מובהק בהיבט הפיזיקלי שלו, אבל זה עדיין עובד. בסדר? עכשיו לגבי הסימן, שאלה טובה. שאלה טובה. כאן כל השטח הוא בשסיב ימני מתוח. נכון? פה לקחתי ערך שסיב שמאלי. מה זה אומר על הסימן? ותודה למי שהזכיר את זה, שצריך להיות במינוס. בגלל שיש לי את השטח העליון, בסופו של דבר, הערך הזה הוא הרבה יותר קטן ממה שהוא היה. אם הייתי יכול לעשות משהו אחר... אני יוצא לך שהמרכזית היא מעל החצייה הזאת, היית לוקח ערך חיובי? כן. כי זה אומר שההשפעה הייתה אחרת. במקרה הזה, הזזה בכיוון X1 מושפעת יותר מהכפיפה בחלק התחתון, מאשר שהיא מושפעת בכפיפה בחלק העליון. וכאן יש לי כפיפה שווה בעיקרון בשני החלקים. אבל היא מושפעת יותר מהכפיפה בחלק התחתון. בסדר? בגלל זה אני בסופו של דבר מקבל תוצאה שלילית. עכשיו דלתא 2P. דלתא 2P, מה המשמעות של זה? הזזה? הזזה בכיוון X2. עקב קורות חיצוניים. בסדר? איך אני מוצא את זה? 2P. 2P. בסדר? אני מכפיל את זה בזה. זה כיף גדול. אוקיי, בואו נתחיל מהאזור שיותר כיפי באמת. מה המכפלה של המלבן הזה בזה? אני עושה אותו דבר. מה זה יצא לי אבל? במקרה הזה, למשל, כפיפה של כל האזור הזה, מזיזה את X2 אותו דבר, אז העובדה שהם שווים מבטלת אחת השני. במקרה הזה, בגלל שיש פה שוני בהשפעה, אז אני כן קיבלתי איזשהו ערך. אוקיי? אז יש לי 0. קודם כל, ועוד מכפלה של זה בזה. שזה באמת כיף גדול. נכון? איך אפשר לחלק את זה לחלקים שיהיה לנו יותר נוח? זהו, הדרך הכי נוחה, ברמת העיקרון אפשר לחלק את זה לתחום הזה, ואז לטרפז הזה. שטח המשולש בחלק הזה, כן. ואז יש לי טרפז כפול טרפז. אז איך יש לי עוד דרך לעשות את זה? מה שיהיה לי קצת יותר קל? יפה. איך בעצם הגענו לצורה הזאת? היה לנו בעצם מלבן, והפחתנו מזה את המשולש הזה. אז בואו נכפיל ככה. זאת אומרת, יהיה לי מלבן כפול משולש, ואז יהיה לי משולש שאני אפחית כפול טרפז. בסדר? אני אכתוב את זה, אני מקווה שזה יותר ברור. אני אעשה פה הכפלה של... האורך הזה הוא 10. אוקיי, אני בעצם פה, במקום המהלך הזה, אני משלים את החלק הזה. אוקיי? והערך פה הוא 8P, והסיב המתוח זה הסיב התחתון, אז אני אסמן כאילו המבנה כאן. כפול. אוקיי? עכשיו אני צריך להכפיל את זה במשולש המלא, שמותח לי סיב עליון. ופה זה 10, ועוד, עכשיו אני לוקח את המשולש שהפחתתי כאן, אם הפחתתי אותו, אז זה אומר שהוא מותח בעצם סיב עליון, שזה פה, מה המידה הזאת? 4P, ואותו אני צריך להכפיל, במה? באיזשהו טרפז כזה מאפן. נכון? שכאן הערך שלו, כאן הערך שלו הוא 10, וכאן הוא מה? 6. אם השיפוע כאן הוא 1, אז צריך להיות 6. ברור? אבל אתה מחסר, לא מוסיף. זהו, כאן זה יצא לי במינוס, וכאן זה יצא לי בפלוס. אני כאילו פשוט מתייחס על איזה סיב היה מתוח. זה... נכון,
נכון, אני, אפשר להשתמש בהם. אני חושב שרוב הסיכויים שאם תשתמשו בהם... אנחנו נדבר על הבוחן בהמשך. ברמת העיקרון, יש, גם העליתי לאתר טבלה של הכפלות שטחים כאלו. לדעתי, יש שם כל כך הרבה פרמטרים שאתם צריכים להכניס, שרוב הסיכויים שתטעו אם תנסו להשתמש בהם. אני מעדיף את השיטה ההגיונית. בכל מקרה, צורה כזאת, אתה לא תמצא שם. זאת אומרת, מלבן שהופך להיות רפז, להכפיל במשולש, אתה לא תמצא איזה צורה כזאת. צריך להיות משהו יותר שכיח. בסדר? אז בואו נעשה את ההכפלות. נקרא לזה 1 ולזה 2. אז 1 יוצא לנו, אם אני עושה את ההכפלה של 1, קודם כל זה מינוס, נכון? ואני אקח למשל את השטח של זה, 10 כפול 10 לחלק ל-2 כפול 8P. ו-2, מה זה 2? מאיפה פה כדאי לקחת את השטח ומאיפה את הערך? זה כן לינארי, אני לא יודע למצוא את המרכזית שלו, את זה אני כן יודע למצוא את המרכזית. בסדר? אז אני אקח את השטח שלו, 4P, זה במקרה הזה חיובי, 4P כפול 4 לחלק ל-2, כפול, עכשיו אני צריך בעצם לעשות את החלוקה הזאת בעצמי, 6 ועוד 2/3 מ-4. בסדר? וכל זה כמובן שאני מכפיל ב-1 חלקי i ו-1 חלקי i. בסדר? ואני מגיע לאיזשהו ערך, אני בסוף אתן לכם את הערכים. עכשיו, כמו שמצאנו קודם, מצאנו את דלתא 1-1. מה המשמעות של דלתא 1-1 ולמה היא בקטן? זוכרים? הזזה של... הזזה ב-X1 עקב כוח יחידה. הזזה ב-X1 עקב כוח יחידה בכיוון X1. בסדר? עכשיו, זה דלתא קטנה בגלל שזה עקב כוח יחידה. זה דלתא גדולה בגלל שזה הזזה ממש, וזה אני צריך להכפיל אותה באיזשהו כוח. בסדר? אז הדלתא הזאת זה בעצם הכפלה של זה בעצמו. בסדר? אז מה זה אומר? למה זה יהיה שווה? 1 חלקי i כפול... מה, איך אני עושה את ההכפלה של m1 בעצמו? 8 כפול 8 לחלק ל-2 כפול 2/3 מ-8. תמיד אם אתם מכפילים משולש בעצמו, זה בעיקר, אם אתם מכפילים משולש שנוצר עקב עומס יחידה והשיפוע פה הוא 1, אז זה האורך בשלישית לחלק ל-3. אתם רואים גם פה, זה 8 כפול 8 כפול 8 חלקי 3. תזכרו את זה, זה הרבה פעמים זה יוצא נוח. אז זה דלתא 1-1. מה זה דלתא 2-2? אגב, מה המשמעות אם דלתא 1-1 הייתה יוצאת לי שלילית? קודם כל שטעית, אבל מה המשמעות הפיזיקלית בהיבט הזה? מה אמרנו שזה דלתא 1-1? אז הזזה בכיוון x1, עקב x1 שווה ל-1. המשמעות זה ש... הייתי דוחף את המבנה פה שמאלה, ובגלל שדחפתי אותו שמאלה, הוא זז ימינה. בסדר? זה לא קורה כל כך במבנים שלנו. בסדר? אז תמיד, הרי גם אתם מכפילים מהלך בעצמו, לא יכול להיות שהוא יצא שלילי. זאת אומרת, שאתם מכפילים שיש לכם את אותו אינדקס, אז אין לכם בכלל טעם לבדוק את הסימן, תמיד זה הכל יהיה ועוד ועוד ועוד. בסדר? אבל אם אני מניחים את X1 ימינה? אז זה יוצא לך חיובי בכיוון הפוך. זאת אומרת, הוא היה נותן לך הזזה ימינה. כל המשוואה שלך הייתה הפוכה פשוט. אוקיי, דלתא 2-2 זה להכפיל את M2 בעצמו. אז יש לי פה משולש כזה עם שיפוע של 1. אז זה כמה? 10/3 × 3. ועוד מלבן כפול עצמו. המלבן, הגובה שלו זה 8, אז יש לי 8... כפול 10 בריבוע. בסדר? מה חסר לי? דווקא פעם רשמתי. מה זה?
מה זה דלתא 1, 2? מה חסר לי בהיבט של ה... נכון, אבל מה חסר לי בהיבט של ה... אם אני רוצה למצוא עכשיו, לעשות משוואות התאמה, נעשה משוואת התאמה, אוקיי? משוואות התאמה הם של הזזות בכיוון הנעלמים. בכיוון x1, מה משפיע לי? דלתא 1p, זה כוחות חיצוניים, ועוד דלתא 1, 1 כפול x1, אוקיי? עקב x1 בעצם. וזהו, שווה לאפס? מה זה דלתא 1, 2? מה המשמעות של זה? הזזה של x1 עקב הכוח היחידה, x2. יפה, יש לי פה בעצם... X, אחד הנעלמים, גם הנעלמים האחרים יכולים לגרום לי להזזה בכיוון הנעלם. אם X2 שווה למשהו, הוא גם יכול לגרום לנקודה C, לזוז ימינה או שמאלה. נכון? זאת אומרת שלא מספיק לי למצוא את דלתא 1, 1, דלתא 1 ודלתא 2, 2, אני גם צריך למצוא את כל הקומבינציות ביניהם. זאת אומרת שאני צריך להכפיל גם את זה בזה. אגב, מה מעניין מכל הסיפור הזה? הרי אם אני אכפיל את זה בזה, או את זה בזה, אני אקבל אותו דבר, מה המשמעות של זה? שכוח יחידה בכיוון x1 מזיז את x2, כמו שכוח יחידה בכיוון x2 מזיז את x1. שזה די מפליא האמת לדעתי. אוקיי, אבל עכשיו בעצם דלתא 1, 2 כפול x2, בסך הכל זה יהיה שווה ל-0, שזה ההזזה שאנחנו יודעים, הזזה ידועה, זה עקב... x2, זאת אומרת שאני צריך לחשב גם את דלתא 1, 2, תעזרו לי לחשב אותו, 1 חלקי EI, כפול מה? 8. אנחנו הולכים על השטח של זה, אני מבין, 8 כפול 8 לחלק ל-2, כפול 10, ומה חסר לי? מינוס. בסדר? אז בעצם מצאתי את כל האיברים שקשורים להזזות, זה גם שווה לדלתא 2 1, כי אם הייתי מחפש את זה, הייתי פשוט מכפיל את אותה, עושה את אותה פעולה. נכון? ואז משוואות ההתאמה שלי זה בכיוון x1 זה זה, ובכיוון x2 יש לי את דלתא 2p ועוד דלתא, דלתא 2, 1 כפול x1 ועוד דלתא 2, 2 כפול x2 וגם פה זה שווה לאפס. יש פה בעצם מערכת משוואות, זאת אותה כמות משוואות כמו כמות הנעלמים. ומזה אני יכול לחלץ את מה? את x1 ו-x2. אני רק אגיד בגדול, אולי כבר ראיתם את זה בהרצאה, שבעצם הצורה הזאת היא מתאימה מאוד לכתיבה גם מטריציאלית. בסדר? שאני יכול להגיד שזה וקטור של הזזות עקב כוחות חיצוניים, בכיוון x1 וכיוון x2, וכל הדלתות הקטנות נכנסות לי למטריצה שאנחנו קוראים לה מטריצת הגמישות, שהיא מטריצה סימטרית. בסדר? היא סימטרית בגלל שהאיבר 2-1 שלה, או IJ, יהיה תמיד שווה ל-JI. כי הדרך להגיע אליו זה בעצם אותה דרך, אותה הכפלה. בסדר? ומפה אני מחלץ את x. או את הוקטור x. כלומר את x1 ו-x2. אני אתן לכם פה את הערכים. מניח שזה מאוד מעניין אתכם, אז ניתן לכם. שנייה, מה זאת אומרת לחלץ את הוקטור x? יש לי כאן שתי משוואות התאמה, שתי משוואות של הזזות בכיוון... אני צריך ששני הדברים האלה יקרו, שהזזה בכיוון x1 תהיה שווה ל-0, ושהזזה בכיוון x2 תהיה שווה ל-0. אני... שתי משוואותים שתיים, נמצא את x1 ואת x2. בדיוק. אז מה זה וקטור x? וקטור, x1 ו-x2. זאת אומרת, אם זה וקטור של דלתא p, אז זה וקטור x, כאילו אם דיברנו על העניין שאפשר לכתוב את זה גם בצורה מטריציונית. בסדר? אז אני אכתוב לכם פה את ה... כמה יוצא כל אחד מהם, זה דלתא 1p שווה למינוס
42.2/3 פי לחלק ל-EI, אוקיי? דלתא 2P, דלתא 2P שווה למינוס 330.2/3 פי לחלק ל-EI, דלתא 1-1 שווה ל-170.2/3 לחלק ל-EI, 170, דלתא 2-2 ל-1133.3 לחלק ל-EI. אתם רואים שהערכים האלו הם בלי P ואלו הם עם P. זה בעצם מחכה לאיזשהו כוח שנוסיף לו כדי שהוא יהפוך להיות הזזה. בסדר? ודלתא 1-2 שווה למינוס 320 לחלק ל-EI. כלומר, כשדלתא, ש-X2 שווה ל-1, יש לי הזזה יותר גדולה בכיוון X1, מאשר ש-X1 שווה ל-1. בסדר? אוקיי, ה-X'ים שקיבלתי מכל העניין הזה, זה X1 שווה ל-1.7P, ו-X2 שווה, הכל בערך כזה, כן? זה לא יוצא מספרים יפים, 1.7 זה לא הכי יפה. 0.77P. איך עכשיו אני מוצא, איך מזה בעצם אני עכשיו מוצא את מהלך המומנטים הסופי? מה יותר קל לדעתכם? להציב את הכוחות. אז בואו נציב את הכוחות. אני אלך לפה. יש לי פה כוח P, ימינה, נכון? כאן פה כוח P ומטה. המידות כאן הם, הן 4 ו-6. הגובה הוא פה הוא 8. X1, אמרנו שהוא ה-X שפועל, שפועל שמאלה. יש לי פה כוח שמאלה של 1.7P. ו-X2 כלפי מטה 0.77P. בסדר? בואו נמצא לזה מהלך מומנטים, קראנו לו M total. מה מומנט פה? 0. מה עומד כאן? 8P איזה סיב? שמאלי. הייתי יכול גם למצוא את אותו דבר מהסופרפוזיציה של החלק הזה. בעצם MP הוא היחיד שיש לו כאן איזשהו ערך בתחום הזה. 8P, אז זה אומר שגם יש לי 8P סיב תחתון, נכון? מה יגרום לשינוי של ה-8P הזה? הכוח הזה, נכון? כלומר, בנקודה שבה פועל הכוח הבא, אני מצפה שיהיה לי 8P פחות 0.77 כפול 6. כמה זה יוצא פחות או יותר? זה לא יורד ל-0, נכון? כאילו זה לא מחליף סימן. אז אם זה 8P, זה יהיה 8P פחות 0.77P כפול 6. בסדר? עכשיו, אם אני מסתכל על מה קורה בנקודה הזאת, פחות הערך של קודם, פחות... אני יכול להיות שאני כבר עובר... כמה זה שווה? שהוא מוכן לחשב לנו? כן. פעם היה פה איזה בחור חרוץ עם מחשבון. כן, זה לא פעם. כמה? 3.2? 3.38. הגלת את זה לזה, יפה. 3.38. פי, עכשיו, תשאר עם המחשבון. הערך כאן, בוא נניח שהוא סיב עליון. בסדר? אם אני מניח שהוא סיב עליון,
זה אומר שהערך שלו הוא 8P, סליחה, הוא הפך כיוון, הוא 0.77P כפול 10, נכון? ועוד P כפול 4, פחות 8P. זאת אומרת 7.7 מינוס 4. 3.7. אז יש לי פה, כאן 3.7P, שאני צריך לחבר לפה. רואים, יש לי פה איזשהו שינוי של השיפוע. זה גם הגיוני שיהיה לי שינוי של שיפוע, כי עברתי עכשיו, יש לי פה עוד עומס. ה-3.7 הזה צריך להמשיך גם לצד הזה. ופה, כדי למצוא מה הערך כאן, יהיה לי הכי קל לעשות שיווי משקל בנקודה הזאת. נכון? זאת אומרת שאם נניח, למשל, איזה סיב אתם רוצים שנניח שזה יהיה? סיב ימני? נניח ימני בשביל הספורט. אז יש לי, אם אני מניח סיב ימני, ה-P לא עושה כלום. P כפול 4 זה סיב שמאלי, נכון? אז זה מינוס 4P, זה ההשפעה של זה. מינוס 7.7P, נכון? ועוד 1.7P כפול 8. כמה זה יוצא? ‫1.9P. זאת אומרת, קיבלתי חיובי. ‫וואלה, אז אפילו הרווחתי, ‫אפילו חשבתי נכון. ‫אני מחבר את זה בקו ישר, ‫ויש לי מהלך מומנטים. ‫שאלות, תרגיל. ‫הדרך ברורה, כל הנושא של ‫איך אנחנו בעצם, ‫מה הגישה שלנו לפתרון בשיטת הגמישות, ‫איך חיברנו את כל הנושא ‫של למצוא הזזות ‫בפתרון של מבנים מסוימים, ‫לא מסוימים סטטיים, זה ברור? כן? כן. לחזור על הפירוש של האינדקסים הפירוש של האינדקסים, בטח. אני עכשיו גם רואה שיש קצת זמן, אני ארשום את זה. דלטה I P זה הזזה, אני אכתוב ממש. אוקיי? בכיוון I עקב כוחות חיצוניים. בסדר? ו... דלת הקטנה זה הזזה עקב כוח יחידה. לדלטה קטנה אני חייב לצרף איזשהו כוח כדי שהיא תהפוך להיות הזזה. אוקיי? IJ זה אומר בכיוון XI עקב XJ שווה ל-1. בסדר? ואז זה גם... אם תסתכלו בעצם על משוואות ההתאמה, אני מקווה שזה יתחבר לכם אולי קצת יותר. ההזזה בכיוון X1 זה ההזזה עקב הכוחות החיצוניים, ועוד ההזזה אם X1 היה שווה ל-1 כפול הערך שאני אמצא שהוא שווה לו, אוקיי? ועוד אם X2 היה שווה ל-1, אז זו שהייתה מתקבלת כפול X2 בפועל. בסדר? אז זה בעצם נושא הזה. עוד שאלות? כן? אם היה לי עוד נעלם, אז היה לי מטריצה 3x3. זאת אומרת, כאן מצאתי דלתא 1-1, דלתא 1-2, דלתא 2-1, דלתא 2-2. יש 1-3 ו-2-3. בדיוק. אז הייתי צריך למלא כבר את כל, את כל החבר'ה, היה לי 9 כאלה. זאת אומרת, דלתא 1-1, 1-2, 1-3, 2-1, 2-2, 2-3, 3-1, 3-2, 3-3. טוב, אני חושב שאפשר לסיים את ההקלטה, אנחנו נדבר שנייה על הבוחן.